יוקר מחיה. עוד נגיע, עוד נגיע. נדבר על זה ונדבר על העזרים שהבאת גם השקופיות. אני חושב בסוף, אלכס, משהו, שמה שמעניין את רוב מדינת ישראל, באמת, הזוגות הצעירים והמשפחות, ואנשים שקמים בבוקר לעבודה, זה החיים שלהם. הדברים האלה הם כותרות יפות, אבל בסוף בסוף מעניין אדם אם הוא יכול לרכוש דירה, ואם הוא יוכל לסחון לכל ילד, ואם הוא יעבור מעובד קבלן לעובד קבוע, אלה דברים והשכר מינימום. ואנחנו מבטיחים לך שנדבר על זה, וגם שם יהיו לנו כל מיני אתגרים להקשות עליך, אבל כן, מורן. כן, אבל בסוף, אתה יודע, החיים, כמו שאתה אומר, החיים עצמם, יש ראש פירמידה, ואם יש פה עניין משפטי, סביר להניח שיהיו גם השלכות פוליטיות רחבות, והדבר הזה בסופו של דבר מחלחל גם לציבור, ולכן אני שואלת אותך, האם הציבור צריך ללכת לקלפיות כשהוא יודע מה מצבו המשפטי של ראש הממשלה, או שזה לא עניין לדיון? אני חושב שאת הדברים האלה צריכים להשאיר ליועץ המשפטי לממשלה, שהוא יודע מה לעשות, והוא אדם, אמרתי את זה 200 פעם, מבחינתי, זך, טהור, נקי, מקצועי, ועושה את העבודה, באמת את העבודה המקצועית ביותר והנקייה ביותר. מהבחינה שלי, אני אומר, לי באופן אישי זה חבל שכל הכותרות עוסקות בזה, במקום לעסוק ביום-יום של האנשים פה. אני לא אומר לבטל את זה. להתעסק עם זה, אבל אי אפשר ש98% מהיום, וגם תוכנית וויינט, שאנחנו באוויר כל כך חשובה וכל כך נצפית, אנחנו מתעסקים עם הדברים, שבאמת כל הכותרות מסכות. ובכל זאת. את האנשים מעניינים, אלכס, את היום-יום שלהם. לגבי כל הנושאים המשפטיים, יש זה לא רק נושאים משפטיים, כי אנחנו מדברים כאן על דמוקרטיה, מאשימים גורמים שונים, ביניהם ציפי לבני שעוד מעט תהיה כאן, שראש הממשלה הורס את הדמוקרטיה. מסכים עם זה? אני חושב שצריך להגן על הדמוקרטיה, וצריך להגן על בית המשפט העליון, ועל רשויות החוק. זה מה שאנחנו עושים, מפלגת כולנו, בארבע שנים האחרונות. אלכס, אני יכול לספר לך על עצמי ועל המפלגתי. אני לא אספר לך על אחרים. תגיע ציפי, תספר לך על התנועה, יגיע נתניהו, אספר לך על הליכוד. תגיד, רציתי לשאול אותך, אם אתה כבר אמרת שאתה לא תשב עם ראש הממשלה שמכהן תחת כתב אישום, כי אתה לא מאמין בנוסחה הזו, אבל אם יכריז מנדלבליט שהוא רוצה לקיים שימוע, זה מבחינתך גם חסם לישיבה בממשלה, אתה תמליץ עליו? אני מדבר על כך, ראש ממשלה לא יכול לכהן, ואני אומר את זה, גם הוא לא אמר שהוא יכהן אחרי שימוע. ראש ממשלה שיקבל כתב אישום אחרי שימוע, לא יכול לכהן. אבל השאלה שמרה על אחרת. אבל אם יודיעו על שימוע? אחרי שימוע, אם יוחלט להגיש... תמליץ עליו? אם יוחלט להגיש נגדו כתב אישום אחרי שימוע, הוא לא יכול לכהן בממשלה. אני גם אומר לך, זה לא רק אני, גם בג"ץ לא ייתן לו. גם השותפות הקואליציונות הנוספות לא יאפשרו, לדעתי גם הוא לא יחד. אבל אם שימוע ועוד לא כתב אישום, תמליץ עליו, זה מבחינתך... לא, כתב אישום אחרי שימוע. אז שימוע אתה עדיין תושב, אם היועץ המשפטי הממשלה מחליט... אבל תחזירה 700 פעם. לא, אז אנחנו רוצים לדייק את הדברים. אני אמרתי... לא סתם אנחנו שאני שואל... אלכס, אני חושב שאני אדם שהכי מדויק כבר בשנה וחצי האחרונות, מאז שהתחילה הפרשה אמרתי, כתב אישום אחרי שימוע, עד אז היועץ המשפטי לממשלה יחליט ויתווה את הדרך. אוקיי, טוב, נעבור נושאים, כי יש כל כך הרבה נושאים. פרשיית הוועדה למינוי שופטים, כמובן אפי נווה, ויש לזה השלכות. אתה כבר קיבלת, אתה חבר הוועדה, כמובן, ביותך שר האוצר, קיבלת זימון לעדות ב-433? לא, עדיין לא. עדיין לא. אבל יש, אתה מעריך שתקבל? כן, הודיעו שכל חברי הוועדה יקבלו. אז בוא נשאל אותך, אתה עדיין לא תחת עדות, אתה עדיין באולפן וויינט, ובכל זאת, שמת לב שיש שם דברים, לא יודעת אם לא קשרים, אבל כל מיני לחצים שהופעלו? תראי, אלכס, כל הנושא הזה, תראה חייב, לדעתי אתם מכירים הרבה יותר ממני את הפרטים, אבל הנושא הזה תחת צו איסור פרסום. מן הסתם, אני לא אגיד שום דבר, כי יש לנו צו איסור פרסום. פוליטיקה? פוליטיקה, כן. ויש פוליטיקה, וזה כמובן גם מתקשר לנושאים הכלכליים בין השם. טוב, אז אתה יודע, מתבקש לשאול אותך, לאור כל מה שקורה עכשיו בגוש הימין והמרכז והקריאות לאיחוד בשמאל, האם אתה רץ לבד עד הסוף, והאם אתה יכול להגיד לנו שב-24 בפברואר, נדמה לי, 20. אתה 20 בפברואר, האם אתה תישאר כחלון כולנו לבדך? מורן, אני רץ לבד, כולנו תרוץ לבד בבחירות הקרובות, לא תתחבר לשום מקום, רק מסיבה אחת. האג'נדה שלנו חייבת להמשיך לאף אחד, לא מהצד הזה שהגיע אתמול ולא מהצד הזה שמכהן 10 שנים, לא היה לאף אחד מהם אכפת, לא ממחירי הדיור ולא מהחיסכון לכל ילד ולא מהצהרונים ולא משכר מינימום ולא מעובדי קבלן. כל האג'נדה שלנו שאנחנו קידמנו וקידמנו אותה בצורה לטעמי בלתי רגילה, יש דברים שצריך להמשיך, אנחנו באמצע הדרך. החיים של האנשים לא עניינו אותם, אותם עניין ימין, שמאל, כשאותנו עניינו החיים של האנשים. מה שאתה לכן... אומר, אני מתחייב לא מתחבר לנתניהו, לא כן. מתחבר לליכוד? חד משמעית כן, אבל אני גם אסביר למה. כי ברגע שאת נכנסת למפלגה, את מאבדת את הזהות שלך. לנו יש זהות של מפלגה חברתית עם קבלות.
מורן, אנחנו עשינו פה דברים שלא עשו פה 30 שנה. לא בקצבאות נכים ולא בקצבאות ילדים ולא בצמצום פערים ובדיור ומה שאתם לא רוצים. הורדת מכסים עד מחירי הבקבוקים. ועדיין, את זה עשיתם והיה לכם 10 מנדטים. עכשיו, לפי כל הסקרים, אתם נעים סביב 4 מנדטים שלא לומר, בחלק מהם לא עוברים את אחוז החסימה. איך אתה מסביר את הפער הזה בין הישגים לבין המנדטים? את יכולה אולי להסביר לי אותו, את? אני לא מצליח להסביר אותו. תראה, בוא נסדר ככה את העניינים. יש לנו בין 4-6, אצלנו זה טיפה יותר, אבל עדיין אני חושב שהדברים לא חלחלו, וביום שאנשים יגיעו לקלפי הם יבינו מי דיבר, מי עשה, מי מדבר, מי ביצע. ברגע שאנשים יעמדו מול הקלפי, אני בטוח בזה, ואני לא תמים, ואני מבין מערכת פוליטית, ברגע שאנשים יעמדו מול הקלפי, ידעו איזה מהפכות נעשו פה ב3-4 שנים האחרונות, ומה עוד אנחנו הולכים לעשות מול אנשים שמדברים והם קשקשים, אין לי ספק שאנחנו נתוגמל בקלפי. יכול להיות שאותם כלכלנים שאומרים שאתה היית שר אוצר חסר אחריות, בסוף זה הסיפור שנתפס בציבור? לא, ממש לא. אני חושב שהציבור בסוף חי את היום-יום. מורן, ברגע שבנם פותח את התלוש ורואה שדאגנו לו לנטו משפחה, והצהרונים, מחירי הצהרונים ירדו, ויש לו כל ילד, כל חודש חוסכים לו כסף, מדינת ישראל חוסכת לו כסף כדי שיהיה עתיד יותר טוב לילדים שלו. וראה שישב פה שר אוצר עם צוות גדול ומפלגה שלמה, שכל מה שהיא עשתה היא דאגה לעתיד של המדינה הזאת ולעתיד של הילדים שלהם. ואנחנו מאמינים שאיכפת לך, אבל בסופו של דבר אנשים פה לא קיבלו כל כך את המפתחות של הדירות של מחיר למשתכן. נניח, נו, דיברנו על זה. ובסופו של דבר, אתה אומר נכון שבתלוש אולי בנטו משפחה זה עזר להם, אבל ובחיסכון לקלילים ובצהרונים. אבל בקבלה, בסופר, זה לא כל כך עזר להם. יכול להיות שזה, אתה יודע, לא מספיק קרה. אלכס, בוא נעשה סדר. שכר הממוצע במשק, שכר הריאלי עלה מעל 10%. הריאלי, זאת אומרת שאם הבחירים עלו ב2%, אז זה עלה ב10%. הדבר השני, השכר מינימום. הדבר השלישי, הורדת המכסים. הדבר הרביעי הכי חשוב שאנשים פותחים יום יום את התלוש שלהם וחיים יותר טוב. יש עוד הרבה מה לשפר, יש עוד הרבה לשפר. למה זה לא חלחל? זאת הבעיה שלנו ושל באמת של הקמפיינרים ושל היחסי ציבור. אני אומר שוב, בסוף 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 אנשים כשעומדים מול הקלפי, איך אומרים, הם ואלוהים, ואז עושים את השיקול. מי באמת עשה, מי יעשה. אין ספק שמבחינת קבלות לא היו פה הישגים כאלה. להוריד מחירי דיור, או לעצור את מחירי דיור, או לספק 60,000 דירות לזוגות צעירים. מורן, זה דרמה שלא הייתה פה. 12 שנה ניסו ולא הצליחו. אני עומד מולכם. אגב, אומרים עליך שאתה משחק במספרים, שאתה מסתיר את הגרעון, שעשיתם כל מיני שטיקים בתוך התקציב. מי שאומר דברים כאלה הוא פשוט, סלחי לביטוי, או מבורות או באמת מחוסר הבנה. כי מה, עם מי אני משחק את המספרים? הרי המספרים שלנו משודרים לעולם. הרי הכלכלה היא גלובלית. בשבוע שעבר אנחנו גייסנו 2.5 מיליארד יורו במחירים הכי זולים שהיו אי פעם. זאת אומרת, את מקבלת את הריבית על סמך החוסן הכלכלי שלך. אז אם אנחנו היינו משחקים במספרים, אם את חושבת שה-IMF או S&P או מודיס או חברות דירוג בינלאומיות לא מבינות בזה, מבין פה איזה פרשן. אבל מה, לכלכלנים הישראלים המקצועיים יש איזשהו אינטרס לבלף בנוגע לגרעון? לא, תראה, כשאת אומרת כלכלנים זה לא פייר, או פרשני. חלק אומרים ככה, וחלק אומרים ככה. יש כלכלנים מקצוענים. לא, אני לא תוקף אותם, אני רק אומר לך, תקריא, אני יכול לתת לך עכשיו 10 מאמרים שהם אומרים שזה שר אוצר הכי טוב, שהיה פה הכלכלה הכי טובה, גם צמיחה, גם נתונים. תראה, בנאדם מתעורר בבוקר, איש כלכלה מתעורר בבוקר, אומר ככה, האבטלה הכי נמוכה מאז קום המדינה. החוב הכי נמוך מאז קום המדינה. הצמיחה בין הגבוהות שהייתה, השכר עלה בין הגבוהות שהיה... ראינו את זה על שלטים כבר במשך שנתיים בקמפני נטו למיניהם. אז לכן, אז לכן, בסדר, אבל קודם כל העובדה, יכול להיות שלא... לא, אבל אני שואלת, אתה דיברת על זה שהקמפיין לא הצליח לכם עדיין, אבל כבר שנתיים יש איזשהו קמפיין שאנחנו רואים אותו. לא, אני חושב שאנחנו נכנס אותו ממש בתקופה. היום אנחנו מעלים את ה... עולים היום בקמפיין, נכנס אותו. אני בטוח שהתושבים, שאזרחי מדינת ישראל, בסוף כשעמדו מול הקלפי, עשו את החשבון הנכון, מה באמת חשוב להם ליום-יום, מי עשה עבורם, ומי עוד יש לו פוטנציאל לעשות תגיד, עבורם. תגיד, אתה לא חושש מתופעה, למשל, אורלי לוי, שעכשיו תבוא, והיא מציגה כביכול חלופה אחרת למצע חברתי, והיא פשוט תגרוף את כל הקופה. תראי, יש מקום לכולם. בסוף הבוחר יצביע. אני עשיתי את הדברים, אני בא איתם. יש לי פה הישגים מפה עד כמה שאת רוצה. בכל התחומים שנגענו, יש עוד מה לעשות. יש דברים שלא השלמנו, יש דברים גם שלא הצלחנו. בוא, אנחנו לא קבלני הצלחנו. יש סיכוי שתלכו יחד אגב, אתה ואורלי לוי? לא, מבחינה חוקית זה לא מסתדר. אה, כי היא חייבת מפלגה חדשה, היא לא יכולה מפלגה מחיים. אבל אני אומר, כשאני אבוא להציג מה עשיתי, לי הרבה יותר קל לאשר להציג מה אני אעשה. כולם הולכים ומספרים, כל החדשים שהגיעו אתמול יגידו מה הם יעשו. שם או שכן או לא שלא.
מה שעשיתי ניתן לבדוק, ניתן לראות, ואני אומר לכם שכל אחד, מחופשת לידה, אני צריך בשביל זה 30 שניות, חופשת לידה שערכנו, חיסכון לכל ילד, שכר חיילים שאלינו, תראי, כל נקודה אנחנו נפגשים איתם בחיים, שכר חיילים, אחר כך מחיר למשתכן, קצבאות. ובכל זאת, אני רואה עכשיו את הכותרת שלך, כאן בן וויינט מורן ראינה אותך, אם לא יפתור את משבר הדיור והזוגות, לא אתמודד שוב. פתרת את משבר הדיור והזוגות הצעירים? חד משמעית. היום יש עשרות אלפי זוגות צעירים שכבר עשו חוזים לרכוש את הדירות, חלקם ממתינים, אבל אין לי ספק שהדבר הזה, אני רוצה לומר לך ולצופים שלכם, שזה נדיר בהיסטוריה של מדינת ישראל, שבא שר ואומר, אם אני לא אפתור, אני הולך הביתה. אף אחד לא מדד את עצמו. אף אחד לא בא ואמר, אם אני לא אעשה הסכם שלום, אני אלך הביתה. אף אחד לא אמר, אם אני לא אפתור את הבעיה עם הפלסטינים, אני אלך הביתה. תגיד, אבל בסוף בא בני גנץ, לא אומר שום דבר, לא מביא שום דבר, לא עשה שום דבר, וגורף מנדטים וגם אחוזי התאמה לראשות ממשלה בסי. אני יכול לדבר על עצמי. מורן, מה, את האתגרים שאני עמדתי לעצמי, לקחתי את הפרויקטים הכי קשים שהיו פה, שזה צמצומי פערים וזה דיור. ואת שניהם, צמצומי הפערים, אתם ראיתם את הנתונים. 20 שנה לא היו נתונים כאלה. העוני מצטמצם, לא מספיק. אז זה לא מכריב לך ברמה האישית, כשאתה רואה את המנדטים של מישהו שלא עשה את כל הדברים האלה? אני אגיד לך, אני אבוא אליך לרעיון יום אחרי הבחירות, נראה את התוצאות בקלפי, ואז ננתח אותם. גיד, אולי אני תצהיר... אני בטוח בהצלחה שלך. אולי תצהיר פה שאתה גם מועמד לראשות ממשלה. יכול להיות שזאת הבעיה שלך. בסוף היום הציבור רוצה ראש, רוצה הנהגה. אני לא חושב שזה מה שכרגע הבעיה שלנו. הבעיה שלנו היא אחת, שההישגים שלנו לא חלחלו לציבור. אנשים פותחים את התלושי מזכורת שלהם, רואים את ההישגים ולא מבינים איפה זה הגע. אתה מתאים לראשות ממשלה? אני יכול לכהן בכל תפקיד. היום אני כבר אחרי, גם הייתי חבר קבינט, גם מיליתי את, אני מיליתי תפקיד אחד הבכירים במדינה. ויש לך שאיפה כזו בעתיד? אני כרגע עוסק בדברים האלה, אני צריך להמשיך. יש לנו מהפכה גדולה מאוד שהתחלנו אותה, צריכים להמשיך לעשות אותה. אתה לא שולל את זה. אני אומר, אני יכול לכהן בכל תפקיד היום, אפילו מבחינת הקבינט היום, אני הכי מנוסה שם. גם התפקידים שעשיתי כשר אוצר, גם כראש מפלגה, גם ההצלחות שלי כבר, בתחום... אז זה כבר קמפיין, וזה משהו שלא ראינו לפני הבחירות הקודמות, אז יכול להיות שבבחירות הבאות תציע את מועמדותך לראשות הממשלה? יכול להיות שלא דור בזמן. אני עסוק, את רואה בעצמך באיזה דברים. ביום יום של האנשים, אותך, מהחופשת לידה של, של האישה, okay. ועד הפנסיה שלו, טוב. ומהפנסיה של כחלון, ועד תוכנית חיסכון של כחלון, אבל אתה לא שולל, נצא מנקודת הנחה כזאת. שר האוצר, משה כחלון, תודה רבה לך על הדברים הללו. תודה, אלכס, תודה מורן. טוב, מורן.